תודה רבה, גליה. אני החלפתי את תמי הרמן לפני 10 שנים בתפקיד מנהל מרכז תמי שטיינמיץ למחקר שלום, ועשר שנים אחרי אני מחליף אותה בהרצאה, בהקראת ההרצאה שלה. כותרת ההרצאה של תמי לשאלת האפקטיביות של פעילות השלום בישראל משנת 67 ועד היום. בעולם של עובדות אלטרנטיביות חשוב יותר מאי פעם לנער את האבק מעל עובדות של ממש. עובדה אחת כזו שנשכחה במשך השנים היא שלפני שהחלה תנועת ההתיישבות היהודית בשטחים הכבושים, שגשגה בישראל שאחרי מלחמת ששת הימים פעילות אזרחית נגד הכיבוש הטרי. כבר בשלהי 68 החלה להתארגן תנועת שלום בשם שלום וביטחון, שדרשה פתיחת מסע ומתן לשלום עם מדינות ערב והכרה בזכות ההגדרה העצמית של העם הפלסטיני. לפי המלצות התנועה, בתמורה להסכם כזה, ישראל הייתה אמורה לסגת משטחים שנכבשו במלחמת ששת הימים, ובכך להרוויח משני עולמות. האחד, שלום אזורי והחלצות מהבוץ התובעני של הכיבוש. התנועה שבה היו חברים אנשי אקדמיה רבים, כמו הפרופסורים להיסטוריה, יהושע אריאלי ויעקב תלמון, סטודנטים רבים, חברי קיבוצים, בעיקר של השומר הצעיר, וכן פעילי שמאל ותיקים, כמו אורי אבנרי. שלום וביטחון, שהיא במובנים רבים, אימה הורתה של שלום עכשיו, מנתה בשיאה כמה אלפי חברים, והיא קימה פעילות נמרצת בתל אביב, ברחובות, בירושלים ובעוד מקומות. קולה נשמע ברמה בזכות ניסיונות התיווך של גונר יארינג, ובהמשך בקבלת תוכנית רוג'רס. חלק מהאנשיה אפיקים ורשימה מפלגתית בשם נס, שרצה בבחירות ב-69, אבל לא עברה את אחוז החסימה. התנועה הייתה הראשונה להציג את הנוסחה שטחים תמורת שלום, ואף להתריע הרבה לפני שהנושא הפך לאופנתי, על הסכנות שאורבות לדמוקרטיה הישראלית הצעירה, אם הכיבוש יהפוך למצב של קבע, כפי שאכן קרה. מלחמת יום הכיפורים וההלם הציבורי שנלווה אליה הביאו להחלשות התנועה הזו, שלום וביטחון, עד להתפוררות שלה, אבל כבר ב-78 זמן לא רב לאחר המהפך שהעלה את הליכוד לשלטון, ועדיין תחת המלחמה 5 שנים קודם לכן, וכתגובה להקמת גוש אמונים ב-75 ולתנופת ההתנחלות שהיא יצרה, קמה את תנועת שלום עכשיו, שהיא תנועת השלום הישראלית הגדולה ביותר עד היום. שלום עכשיו אמנם החלה את דרכה במאמץ לדחוף את ממשלת בגין לחתום על הסכם השלום עם מצרים, אבל תוך שנים מעטות היא עברה להתמקד במערכת היחסים עם הפלסטינים בשטחים, נושא שהיא עוסקת בו עד עצם היום הזה. אבל זו לא הייתה התנועה היחידה. בשלהי שנות ה-70 ושנות ה-80, במיוחד אחרי פרוץ האינתיפאדה הראשונה בסוף 87, השנים האלה היו תור זהב של פעילות השלום בישראל. תנועת השלום כללה אז 10 ארגונים ומאות אלפים שלקחו חלק בפעילויות השונות, פעילויות כמו הפגנות, מפגשים עם פלסטינים, החתמה על עצומות, חוגי בית וכיוצא בזה. הריבוי הזה בא לביטוי גם ברב גוניות רעיונית ואופרטיבית, שעל ההשלכות שלהם נעמוד בהמשך. כך היו קבוצות ציוניות במוצר והיו אחרות שהתרחקו מהאתוס הציוני, היו קבוצות של נשים בלבד והיו אחרות, והיו גופים מעורבים מבחינה מגדרית, היו קבוצות חילוניות ואחרות שהוקמו על ידי פעילים דתיים, היו ארגונים גדולים וממוסדים והיו ארגונים קטנים יותר ונטולי מבנה מוגדר. בקיצור, הכל מכל כל. הנוכחות של ארגוני השלום בחברה האזרחית ובשיח הציבורי באותן שנים, הנוכחות הזו הייתה חזקה וחסרת תקדים. אותן שנים גם התאפיינו בעלייה ברמת המיסוד של ארגוני השלום. חלקם אף התחילו בהעסקת עובדים בשכר. היקף התרומות שזרמו למחנה השלום באותן השנים היה גדול מאי פעם בעבר או בעתיד. וכפי שקורה במצבים כאלה, החלה התארגנות של קבוצות וגופים אזרחיים מן העבר השני של המפה הפוליטית, והיה נדמה אז שמדובר בשני מחנות בעלי עוצמה דומה, מחנה השלום
ומחנה המתנחלים. לימים התברר שבעוד שמחנה השלום הלך ואיבד מומנטום, מחנה המתנחלים הלך והתמסד, ובסופו של דבר התערה בלב הממסד השלטוני הישראלי, ויש אומרים שאף השתלט עליו. באופן פרדוקסלי משהו, דווקא כניסת ממשלת ישראל בראשותו של יצחק רבין בתחילת שנות התשעים למסע מתן על הסכם ישראלי פלסטיני, והחתימה ב-93 על הסכם אוסלו הראשון, אלה סימנו את תחילת הירידה בגל הגדול של פעילות השלום. לכאורה אפשר היה לצפות לחבירה של הממשלה לארגוני השלום וליצירת כוח פוליטי, ממסדי, אזרחי, רב עוצמה שיתמוך בתהליך. אבל לא כך היו פני הדברים, וזה בגלל כמה סיבות. ראשית, רבים מפעילי השלום ומהתומכים של הפעילות הזו חשבו שמכיוון שהנושא עבר לידי ההנהגה הלאומית, אין מקום לפעילות שלום ברמת החברה האזרחית. שנית, פעילי שלום רבים לקו במה שנקרא עייפות החומר, וכשעניין השלום כבר היה נתון בידי הממשלה, הם פשוט יצאו מהמשחק ופנו לעיסוקים האישיים שלהם. עניין אחר היה שמקבלי ההחלטות המוסמכים בראש הממשלה רבין העדיפו להתרחק מארגוני השלום ולמדר אותם מהמתרחש, בין אם משום שלא הזדהו עם האג'נדה של ארגוני השלום, ובין אם כדי שהמהלך המדיני לא יתאפס כמעשה ידיו של השמאל. ודבר אחרון, פעילי שלום לא מעטים חששו שהמשך הפעילות שלהם והפעלת לחץ על הממשלה כדי לקדם את עניין ההסכם ולהשפיע על מרכיביו, עלול להצטרף על דרך ההיפוך לפעילות של מתנגדי אוסלו ולהקשות עוד יותר על ההתקדמות של התהליך. בשנות ה-90 הייתה, אם כן, ירידה דרמטית בהיקף של פעילות השלום, פרוץ האינתיפאדה השנייה בשלהי שנת 2000, ומדיניות היד הקשה שנקטה ישראל כדי להתמודד עם גל הטרור ששטף אז את הארץ, הביאו להתעוררות מסוימת בפעילות הזו, לרוב בגוונים רדיקליים, אבל על רקע שפיכות הדמים מכל עבר, הנימוקים של פעילי השלום הרדיקליים לא זכו לאהדה ציבורית רחבה, אבל הם כן סייעו לפעילים עצמם להתגבר על המכשולים שחוו העמיתים שלהם מהעבר, כאשר ניסו במובנים ידועים להחזיק את המקל בשני קצותיו, גם לבקר את עמדות הזרם המרכזי וגם לנהל דיאלוג שוטף עמו. הרדיקליזציה של ארגוני השלום בתקופה הזו, בנוסף לטרור הפלסטיני, הביאה להתמוססות מעגלי התמיכה בפעילות שלהם ושחקה במידה רבה גם את הנכונות בתוך ישראל ומחוצה לה לתמוך כספית בארגונים שעדיין פעלו. מאז ועד היום נמשכת בישראל פעילות שלום מצומצמת בשני אפיקים. האחד, התראות סדורות על ההתנהלות ועל התוצאות הקשות של הכיבוש המתמשך, כמו חשיפת תופעות של פגיעה בזכויות אדם בשטחים. והדבר השני הוא ניסיונות שונים לעורר חשיבה אסטרטגית על אפשרויות עתידיות, בין אם במתכונת של פתרון שתי המדינות או במתכונות אחרות, כמו פדרציה ישראלית פלסטינית ירדנית או מדינה אחת. צריך לציין שהאכזבה בצד הפלסטיני מהכישלון של תנועות השלום לשמר את המומנטום בכיוון של הסדר מדיני וסדרת החלטות פלסטיניות בנוגע לאי נורמליזציה ביחסים עם ישראל, ובכלל זה גם עם פעילי השלום, הביאו לצמצום דרמטי במספר הפעילויות המשותפות, ובמקרים מסוימים אף להיווצרות מתח של ממש בין הצדדים. כך או כך, האמת המראה היא שחרף סבבי המסע ומתן הרבים שהתקיימו, שלום לא הושג, וכיום הוא אפילו לא נראה באופק. השטחים הכבושים לא רק שלא הוחזרו, אלא שנוכח האכלוס המסיבי שלהם ביהודים במשך השנים, ספק אם כיום הם עדיין יכולים לשמש קלף מיקוח בעל ערך במסגרת מסע ומתן על הסכם שלום. השליטה הישראלית בשטחים העמיקה עם השנים, ולאחרונה נשמעים יותר ויותר קולות שקוראים לסיפוח של השטחים, כולל קריאתו של הנשיא ראובן ריבלין לאחרונה להחלת הריבונות הישראלית על כל המרחב כולו. האם פירוש הדבר כי עמלם של פעילי השלום לאורך השנים היה לשווא? האם נכון לתת להם ציון נכשל?
התשובה על כך שתכף נרחיב עליה היא בעת ובעונה אחת כן ולא. אז קודם, למה לא? הטענה השכיחה שהעובדה שלא נחתם הסכם שלום בין ישראל לפלסטינים היא עדות כביכול לכישלונם של פעילי השלום היא מופרכת. מקורה בציפייה לא ריאלית שארגונים אזרחיים שהם מוגבלים בגודלם יחוללו תפנית אסטרטגית היסטורית. עיון בספרי ההיסטוריה מראה שלמעשה בשום מקום בעולם ארגוני שלום לא יצרו לבדם תפנית היסטורית כזו. לכל היותר, כמו למשל במקרה של צפון אירלנד, כאשר הסכסוך הפשיר לפתרון וכאשר הרוב הדומם ועוד יותר מכך מנהיגים פוליטיים שהסמכות בידם הגיעו למסקנה שהגיעה העת לשינוי מהותי במצב, נתנו אז ארגוני השלום את הרוח הגבית הציבורית שנדרשה כדי להביא לחתימת הסכם, אם כי לא תמיד להפסקת האלימות. סיום סכסוכים היסטוריים ובמיוחד סכסוכים מתמשכים כמו זה הישראלי-פלסטיני הוא מהלך עמוק ורב פנים מכדי שארגוני חברה אזרחית יצליחו לחולל אותו בכוחות עצמם. לכן כל מי שטיפחו בעצמם ואצל אחרים את התקווה שארגוני השלום הישראלים יצליחו לשנות את הכיוון של גלגלי השיניים הלאומיים טעה והטעה. במובן זה הכיסוי התקשורתי העצום שנעשה על ידי גופי תקשורת בארץ ועוד יותר מכך בחול של פעילויות השלום, כיסוי פעילויות השלום כמו ההפגנות הפוטוגניות של נשים בשחור יצרו אשליה שלא הייתה בת מימוש. במיוחד נוצרו ציפיות מופרזות כאלה בצד הפלסטיני, אבל כשהתחבר להם שארגוני השלום הישראלים לא מסוגלים לממש את התקווה שהם יסיטו את הספינה הכבדה מהנתיב שלה לכיוון השלום, יפנו להם המקבילים הפלסטינים עורף, מה שבתורו החליש עוד יותר את כוח ההתנגדות של פעילי השלום הישראלים ונתן תחמושת כבדה בידי היריבים הרעיוניים שלהם. אם מדובר בכישלון, הרי שהוא נרשם ברמה אחרת והיא הרמה של ההתנחלות בלבבות. לאורך שנים ארגוני השלום אכן נכשלו בשכנוע רוב חלקי הציבור הישראלי-יהודי בכך שקריאת המצב הפוליטית שלהם היא ריאלית וכי יש בסיס לטענת היסוד כי הצד הפלסטיני מעוניין בשלום ויניח את נשקו אם תהיה התקדמות של ממש בכיוון של כינון מדינה פלסטינית עצמאית. גם האזהרות החוזרות ונשנות של דוברי מחנה השלום לאורך השנים שהמשך הכיבוש ימית בקרוב אסון על ראשה של ישראל לא התממשו עד כה. בעיני המתמודן מן הצד, המצב הביטחוני לא הוטב דרמטית כאשר נדמה היה שתהליך השלום מתקדם, והוא לא הורע באופן דרמטי כאשר התהליך קרס. האמינות של ארגוני השלום עומדה איפה תחת סימן שאלה גדול, ובאשר לסכנות שצופן המשך הכיבוש לדמוקרטיה הישראלית, שוב נראה שאותות הסכנה בעניין זה נראים כמעט רק למי שבלאו הכי משוכנע באג'נדה של תנועת השלום. שיח זכויות האדם האוניברסלי שבו השתמשו ומשתמשים עדיין רוב פעילי השלום לא עבר לציבור הישראלי-יהודי הרחב. כאן גלי הטרור התפרשו לא כתגובה לכיבוש המתמשך אלא כעדות מוחשית לרצון הבלתי נלאה כביכול של הפלסטינים בהמשך מאבק הדמים עד אשר יוכרע לטובתם. העובדה שלא נמצאו בצד הפלסטיני גופים גדולים וקולניים מספיק שיהדדו בצד שלהם את המסר של תנועת השלום הישראלית חיזקה את הטענה הרווחת שאין פרטנר בצד הפלסטיני. עוד בהקשר הזה שיחק תפקיד שלילי גם ההרכב החברתי דמוגרפי האחיד של ארגוני השלום למיניהם. כבר נכתב רבות על ההשלכות השליליות של העובדה שרוב הפעילים היו ועודם חילוניים, אשכנזים, משכילים, עירוניים, בני המעמד הבינוני ומעלה, או מה שראש הממשלה נתניהו כינה פעם האליטות הישנות שעבר זמנן. והנוכחות הקבועה והרבה של נשים בשורות מחנה השלום, שנחשבות בהקשר הישראלי, שאמון על שיח אנשי צבא ומומחי ביטחון גברים, כבלתי קשירות לדון בנושאים שעניינם ביטחון לאומי, גם היא הקשתה על שכנוע הציבור הישראלי-יהודי שהמסר של יש פרטנר הוא מבוסס.
לא רק עם הציבור הישראלי יהודי התקשרו ארגוני השלום לתקשר באופן רצוף ואפקטיבי, גם עם הציבור הישראלי ערבי הקשר היה לאורך שנים מוגבל וספורדי. הרצון שלא להתרחק מדי מהקונצנזוס הציוני גרם לכך ששיתוף הפעולה עם ארגונים ופעילי שלום ישראלים ערבים היה קלוש. מי שבלטו לחיוב בעניין זה היו ארגוני אנשים לשלום, שם היה שיתוף פעולה יהודי ערבי אינטנסיבי יותר, אבל מן הסיבה המגדרית שהוזכרה קודם לכן, ההשפעה הכוללת של הארגונים האלה הייתה קטנה. נקודת חולשה נוספת היו היריבויות הרעיוניות והארגוניות שפילגו במשך השנים את תנועת השלום הישראלית והקשו על היכולת ליצור תנועת מטריה שתהפוך לכוח לחץ פוליטי אפקטיבי. הציונים התקדשו עם הלא ציונים ועם האנטי ציונים, תומכי סרבנות השירות התקדשו עם מתנגדיה וארגונים לנשים בלבד, התקדשו עם ארגונים מעורבים, וכל זאת מבלי להתייחס למאבקים המרים בין הארגונים על המשאבים החומריים שהלכו והידלדלו במשך השנים. ואף על פי כן, סיכום הפעילות רבת השנים של תנועת השלום בלא כלום לא יעשה עימה צדק היסטורי. הגם שהשלום נראה היום רחוק והתנועה קטנה, הרי בתחום אחד, זה של עיצוב השיח הציבורי בישראל על הסכסוך, פעילי השלום יכולים להתגאות בהישגים רבי משמעות. אם מניחים ששפה משפיעה על תודעה, הרי שמדובר בהישגים של ממש. כך למשל, פעילי השלום והחסידים שלהם היו הראשונים בציבור הישראלי-יהודי שחלו להשתמש בלא חשש ובאופן שיטתי בדברים שאמרו בפרסומים שכתבו במונח נקבה, ולהצביע בכך על האסון שהמיטה עצמאות ישראל על הציבור הפלסטיני. המונח הזה שהיה לחלוטין מחוץ לאוצר המילים הישראלי-יהודי וגם עורר התנגדות ציבורית חזקה, הפך עם השנים לבר שימוש בחוקים, בחוגים רחבים בהרבה מאשר תנועת השלום. הוא הדין במונח כיבוש לתיאור השליטה הישראלית בשטחים, שוב כאשר פעילי השלום נקטו במונח הזה כדי לתאר את המצב, הם עוררו זעם ציבורי אז עד שהמילה התאזרחה למעשה בשיח הציבורי. אבל לא רק במילים ספציפיות מדובר, אלא ביצירת אופוזיציה רעיונית מתמשכת לתזה של אין ברירה ולרעיון כי ייתכן כיבוש נאור. יתרה מזו, בעקבות החזרה הבלתי פוסקת של דברי התנועה, רבים בישראל מודים כיום שהדמוקרטיה הישראלית בתוך גבולות הקו הירוק נפגעה קשות מהמשך הכיבוש. תזת ההפרדה שגורסת שישראל יכולה להיות דמוקרטית מלאה או דמוקרטיה מלאה בתוך גבולות הקו הירוק, אבל לתחזק שליטה במיליוני פלסטינים נטולי זכויות מעבר לו, התזה שעבדה שנים בתשתית הקונצנזוס היהודי-ישראלי נמלאה במשך השנים, בין השאר בגלל פעילות ארגוני השלום חורים שיראו את היציבות שלה. מלחמת החומה של גופי ממשל ושל גופים רחבים בציבור, בקבוצות כמו לוחמים לשלום ושוברים שתיקה, המאתגרות ללא הרף את השקט הנפשי של הציבור היהודי, היא ראיה לחשיבות שלהם. המראה שמציג פרויקט ההתנחלויות של תנועת שלום עכשיו מזה שנים אל מול פני החברה הישראלית יהודית, ולא פחות מכך, המידע שארגונים כמו בצלם מספקים לגופים בינלאומיים על רקע סגירת השורות של הציבור והממסדים השונים בישראל אל מול הקהילה הבינלאומית, הם בעלי ערך שיזכה בהכרה רבתי, אם לא היום, הרי שעל ידי ההיסטוריונים בעתיד. היסטוריונים אלו יוכלו להסתייע בכל האמור כאן כדי להוכיח כי תמיד היה בישראל מיעוט, גם אם קטן, שלא השלים עם אי המוסריות שבשליטה המתמשכת בעם אחר, ופעל גם בנסיבות מאוד לא נוחות להביא לסיום הסכסוך. תודה רבה.